אם לא יד שמאל, גם יד ימין לא תעבוד מספיק טוב, סבירה? עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, כי אנשים נאחזים, הם רוצים להגיע למשהו מוגדר. אני מחפש להגיע למצב שאני אוהב את כולם. להגיע למצב מוגדר. וגם המוגדר הזה, אנחנו עושים באמת ואתה אוהב את כולם, את כל כולם. אבל זה גם למה... אני מסכים איתך, נכון. אני שלא הולכים שום דבר לעשות. אוהב את כולם. השאלה היא... הבעיה היא משהו אז. הנה, והוא מתחכן. לא, אני שואל. לא מתחכן. שואל? את מי אתה שואל? מה? את מי אתה שואל? אותי אתה שואל? אותו אתה שואל? את כל החדר. את כל החדר? המזגן. המזגן, לא, אז אותי תשאל אחר כך. עכשיו אני עונה לך שואל. אני מסביר עוד פעם, תקשיבו. העניין הוא שאם את מנסה להשתחרר מהסבל, כי הכניסו לך, השתחרר מהסבל, השתחרר מהסבל, השתחרר מהסבל, צריכה להשתחרר מהסבל. הכניסו לך ככה לראש, מה בעצם את עושה? את מצמצמת את עצמך, מצמצמת. זה לא טוב, זה לא טוב, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. ואז זה עוד יותר עושה מהמסע. אני מנסה להביא לך משהו בהבנה, שתביני משהו, שתמיד יהיה גם סבל. ותמיד יהיה גם טוב. תמיד, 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 יהיה לך גם טוב וגם רע. וכשיהיה לך את שניהם, אז יהיה לך גם לא טוב ולא רע. יהיה לך את הכל. זה הכוונה להיות עליהם, שיש לך את הכל. מבינה מה אני מסולמות? מה הבנת? לא לנסות, לא לנסות להשתחרר. מה אתה שאמרת? לא לנסות להשתחרר מהסבל. לא, תנסי להשתחרר, עוד פעם, תנסי להשתחרר, כאילו, תנסי להשתחרר מהרצון להשתחרר מהסבל. זה מה שאתה בסבל בעצם. את מבינה אותי? איך התחילה השאלה שלך? אמרת, יש לי רצונות מנוגדים. עכשיו, את לא מוכנה שיהיה לך רצונות מנוגדים. אבל אלוהים, יש לו את כל הרצונות כל הזמן. אלוהים, באינסוף, בראשון, בשרשרת, יש לו את כל הרצונות כל הזמן. הוא ממש רוצה שיהיה פה שולחן, והוא ממש רוצה שלא יהיה פה שולחן. אז איך הוא מחליט? תראה בצלך כמה כאב ראש יש לו, כי הוא זה שווה. מבינה, את עוד יש לך שיקולים, את לא יודעת להחליט. הוא אין לו שיקולים, איך הוא החליט? זה עוד יותר בעיה. אבל אם אין לי שיקולים, אז הוא לא אכפת לו איך הוא מחליט. אבל זה יתרון. יש את כל הצדדים. אבל אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה שיהיה סבל. אתה לא רוצה שיהיה סבל? אני לא רוצה סבל, אני לא רוצה את זה. זאת אומרת, אתה רוצה, אני לא רוצה... תבדוק מה יהיה פה הסבל. אני רוצה את האמת. אני רוצה את האמת. כל האמת שאני רוצה זה בשביל שיהיה לי טוב. אבל אם האמת תתן לי טוב, אני לא רוצה אותה לכלל. אני בא לך. יפה, אתה איש מוכשר. איש אמת. מה זה תלוי בך? זה לא משנה. אני חושב שהאמת תביא אותי לאיזה טוב, כשאיזה מנוחה, לאיזה רגיעה, אבל אם האמת לא תביא אותי רגיעה, אני לא רוצה אותה. אני בעדך. בעדך לגמרי. אני מסביר כזה דבר. אתה רוצה להשתחרר מהסבל? בעדך. אתה אומר, אני רוצה בלי סבל. ככה אני רוצה. לא רוצה סבל. בעדך. עכשיו, הסבל אפשרי, הסבל יכול להתרחש רק כאשר אתה חושב שהוא יכול להתרחש. כאשר אתה מבין שהוא מחויב להתרחש, אתה לא סובל. עוד פעם, הסבל אפשרי רק כאשר אתה חושב שהוא אפשרי. אתה אומר, תראה, אפשרי שאני אסבול, אפשרי שאני לא אסבול, לא רוצה לסבול. זאת אומרת, אתה יכול לסבול רק כשאתה חושב שאפשרי שתסבול. אבל אם היית מבין שמחויב שתסבול, לא היית רוצה לא לסבול, ואז לא היית סובל. זה יותר מתואר, אבל עכשיו קודם, זה יותר מתואר, קודם לי אגב, אני ממשיך לסבול. אבל אין בזה שום בעיה, אני ממשיך להסביר. לא, גם אם זה מחויב, אני ממשיך לסבול. אתה לא הבנת מה זה מחויב אפילו, מה זה מחויב? טוב לך אגב, נגיד, סובל מזה? כן, זה אפשרי שלא יחד לי אגב. זה מה שאמרתי, שאתה חושב שאפשרי שלא יחד לך אגב. אבל אם היית מבין, מחויב שיחד לי אגב, אין אפשרות לשחד. כן, אז זה מה שאמרתי, שלא הבנת מה זה מחויב. אבל אם היית מבין, אם אספתו גלגלים, היית מבין מחויב שאני אסבול. מחויב שאני אסבול, מה אני יכול לעשות? שותק, אין מה לעשות, מחויב שאני אסבול. נכון? אם... זה לא יעלים את הסבל. לא יעלים את זה שאתה סובל, לא אכפת לך שאתה סובל, אז אתה כבר לא סובל. לא אכפת לך. כאילו סובל. לא אכפת? אתה מקבל תחושה. בתוכך זה לא משנה לך סובל או סובל, אתה כבר נמצא. זה בסדר, סובל, ככה סובל. עכשיו, למה קשה לכם להבין את זה? החוויה האקזיסטנציאלית של הכאב יותר גדולה מהתיאוריה
בסוף אני מבין משהו. בכלל שכואב לי, אני בכלל מסוגל לחשוב בכלל. נכון, מה זה אומר? אתה בתוך הכאב. אתה צודק. ולכן אתה מחזק את מה שאני אומר, שאתה מי תסבול, כי שום מחשבה לא תוכל לעזור לך. זה בדיוק מה שאמרתי. מה זה אומר אם אני יודע שזה מחויב? גם אם אני יודע שזה מחויב, ואני אבין מה זה מחויב. אני אענה לך. לא. כשתסבול זה לא יעזור לך. אבל כשתסבול טיפה פחות, אז זה שאתה מבין שזה מחויב, זה יעזור לך לסבול פחות. לא הבנת. הבנתי. אני מסביר את החוקיות של המשחק. זה לא משנה. יש חוקיות. בוא נתחיל בפשיטות. יש חוקיות של המשחק. החוקיות היא כזאת. אתה לא רוצה לסבול. זה בדיל שאומרים את הגבה מעיני. לא נהנה, לא סובל. נמאס לך. תחפש את המוחלטות, לא תסבול, לא תהנה. תגידי לעצמך עכשיו, לא רוצה יותר לסבול, נמאס לך, זהו, סופי, לא רוצה. אני שואל, את לא רוצה לסבול יותר? נמאס לך. לא בטוחה. אני לדוגמה, נהנה מלסבול. אני, אם אומרים לי, אתה רוצה לוותר, אני לא רוצה ככה לשאיר. כאילו, זה לא, יש הרבה דברים לא כיפיים, אבל אף הפי כן, אני רוצה את זה יותר מאשר. שמעתי על זה, וזוכר לסבול את זה. יפה. למה אתה חושב שאני כלא הבראתי אותך? כי אני מזוכיס. רציתי שיהיה אחד שיציק לי. אמרתי, בוא על זה, מצוין, אבל זה יציק לי. לקטר, וזה... כן. אבל זה נכון, זה כמו שאתה אמור... עכשיו אני מסביר אותם, רגע, לא, שנייה. לא, לא, אבל זה לא מודה עד הסוף, כי אם הייתם מודה עד הסוף, זה מתהפך לך. עכשיו, לטובה. יש לשתיקה, עכשיו שנייה, תסתכלי. אני שואל אותך, את לא, מה את רוצה? את לא רוצה יותר לסבול? אני רוצה יותר לסבול. לא אכפת לי, את רוצה משהו? מה את רוצה? אני נותן לך עכשיו מה שאת רוצה. את לא רוצה יותר לסבול? את מוכנה הכל לתת למה עם זה? הכל סגור? לא שכן, זה שאני אומרת. הכל. כי אם אומרים לא מוכן לסבול, זה לא שכן, לא מוכן לטוב. לא, שנייה, לא, אני אומר לך מה לעשות. לא, אם הוא באמת מוכנה גם לוותר על הטוב. נגיד שאת לא מוכנה יותר לסבול. אני אומר לך מה את צריכה לעשות. את צריכה לשבת עם עצמך, לא משנה מה קורה לך, לשאול את עצמך, האם באמת מוחלטת זה ככה? אם תעשי את זה, 3 שניות נעלם לך כל הסבל. לא משנה איזה שום. נגיד שאתה סובל ממשהו, נגיד שאתה הולך אגב. זאת אומרת, אני עכשיו לא מוכן לסבול, לא אכפת לי מה יקרה, לא מוכן לסבול. אין בעיה, שאל את עצמך, אני סובל? זה עוד השבה. למה אמרו לי שאלה אחרת? כאילו, עכשיו אתה אומר, אני סובל. רגע. למה אמרו לי, עכשיו אני סובל? רגע, תעצור. כל החיים אני סובל. טריק אחר, לבוא בן אדם ולהגיד, תקשיב, אני לא יכול לשאול את עצמי אם אני סובל. אני סובל, מה אני אגיד אם אני סובל? אני יודע שאני סובל. אוקיי, שאל את עצמך. מה זה אומר לסבול? מה זה סבל? אבל אני עד הסוף רוצה להבין. אם תנסה להבין עד הסוף מה זה סבל, לא תסבלי. זה לא משנה מה. אם את סובלת, קחי משהו, תנסי להבין אותו באופן מוחלט. הסבל ייעלם לך. לא משנה מה. תגידי, אני סובלת? או, הנה מזגן. מה זה מזגן? את תעלמי והמזגן ייעלם והסבל ייעלם. זה 100% הצלחה, עובד, תבדקי. גם יש משהו לעשות את זה. כן, לא רגע לך, כי לא, זה משהו אחר, אני רוצה להסביר. עכשיו, למה השיטה שלו לא עובדת? למה הוא עובדה עובדה מצוין? עכשיו, הוא לא שמעת אותה. היא עובדה כל כך מצוין. הוא לא שמעת אותה. היא עובדה כל כך מצוין. כמשך, עד כדי כך, שהוא בא לפה לספר לנו על זה. מה קשור? לא קשור לזה בכלל. עד כדי כך, שהוא אפילו לא מבין למה זה קשור. בוא נגיד... רגע, למה השיטה שלו לא עובדת? אתה לא שמעת אותה. לא משנה מה השיטה. בסדר. לא, אבל יש לי שיטה בלי ילדה רצינית. בוא נגיד עכשיו אני... עבדה, זאת הבעיה. היא תמיד עובדת. בוא נגיד עכשיו אני... אחרי הורידו לי רגע, אז אני התבייס, 20 שנה, 100 שנה, עד שאני אשלים. נכון? אבל זו עובדה קיימת, נכון? אז למה שאני לא אשלים איתה? כי לא, כי עובדה קיימת. אז אותו דבר, כן, אותו דבר. טוב, בוא נתקדם, בוא נתקדם. יבוא בן אדם ויגיד, תראה, הבנתי כמו שהייתה בחורה חכמה שאמרה לנו שהגיעה להבנה רצינית שאף פה לא יש שלמות. אז אמרתי לה, את מבינה את זה בשלמות? היא אמרה, אני לא יודעת.
עכשיו, מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. למה ההבנה שהאדם מבין שאין שלמות, למה זה לא משחרר אותו מהסבל? כי לכאורה, אם הבנתי שאין שלמות, אז למה אני מצפה לשלמות? ראינו? אם אני מבין שאין שלמות, אז למה אני מצפה לשלמות? אתה לא מבין את זה באמת. כי זה לא נכון, כי יש שלמות. איפה? בכלום. מה זאת אומרת? אתה לא מוכן להשלים עם זה שאתה סובל, כי יש לך את הדרך מילות לכלום. מעבר לזה אין, אבל יש הדרך מילות לכלום. זאת אומרת, אתה לא מוכן לקבל טוב, מחויב המציאות שאני אסבול, כי זה לא מחויב המציאות, זה אפשרי, יש את הכלום. זאת אומרת, אם אני קיים, מחויב המציאות שאני אסבול, אבל יש לי טוב, צריך להיות קיים. אם לא רוצה להיות קיים, תבדקי. משהו מוחלט, ואת נעלמת. מה הבנת? שאם אני רוצה להפסיק לסבול, אז לשאול באותו רגע, למה אני סובלת? אם את רוצה. מה את אומרת על זה? את בא אומרת, אני לא רוצה לסבול, לא רוצה לסבול, אני הסברתי לך איך. שאפילו עכשיו, כאילו, כל השיחה הזאת, אני מרגישה שאני גם משקרת, אני לא באמת סובלת. כאילו... זה בדיוק מה שאני טען, שאת לא באמת סובלת. נכון? תסתכלי על הסבל. את כאילו סובלת, כאילו, מה, אני אשעמם לי? בוא נגיד שאני סובלת, יאללה, סובלת, סובלת, שאלה, יש תשובה. אבל משהו כאילו משכיח את זה כל הזמן, ואז... נכון. ממש מאמינה שאני סובלת. נכון, זה מה שאמרתי. תחזרי לאיפוס, שאני אצלך רגע, מה האמת? אין כלום, לא סובלת ולא סובלת. עכשיו אני אחדד את זה עוד פעם ונסיים, אסביר עוד פעם. העניין הוא שאם אתה חושב שאלוהים הוא טוב, או שהמציאות טובה, זה בסדר. אבל אם אתה חושב שהוא רק טוב, או רק טוב, שהמציאות רק טובה, דפק על עצמך. כי בעצם, הפרדת את עצמך מהחצי השני. זה העניין. למה זה מחויב? עכשיו, אני מה שאני מסביר לך, שבשורש יש טוב ויש רע. תמיד יהיה לך טוב, תמיד יהיה לך רע. הכל הכי טוב כי הכל זה אתה רוצה, והכל זה הכי גרוע כי שום דבר אתה לא רוצה. הכל הכי טוב כי אתה אלוהים רוצה את הכל. הכל הכי גרוע כי אתה כאלוהים לא רוצה את מה שאת רצונך. זה שניים קיימים תמיד, ומצד נוסף גם אין שאלה, כי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. זה סגור, אם אתה מבין את זה... אתה יכול להסביר את זה שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה? אין הבדל, מצד אחד, כל מה שקורה זה רצונך כאלוהים. כל מה שקורה זה רצונך. נגיד שכואב לו אגב הוא מתלונן, אל תגלי לו, זה את, אחראית. נכון, למה חשבת שקורך עבור? נכון, התחלת לקלוט. עכשיו, מצד שני, אם אני אבוא להאשים אותך, אגיד לך, למה את גורמת שאיחד ידע? אז תגיד לו, תקשיב, אני עולה עם ככה, אני רוצה. הוא אגיד לך, תראי, תעזרי לי, תגיד לו, תקשיב, אני אלוהים לא רוצה לעזור. בסדר? עכשיו, האכזריות הזאת היא הדבר הכי יפה בעולם. למה הדבר הכי יפה בעולם? כי אלוהים עושה כי ככה הוא רוצה. לא אכפת לו חזריות, לא אכפת לו רחמנות, לא אכפת לו טוב, לא אכפת לו רחמנות. כך הוא רוצה, כך הוא עושה. זה הכי חכם והכי טיפש. כאילו, מה? אתה לא מתחשב? לא, לא מתחשב. תראה איזה חכם, או תראה איזה טיפש. זאת אומרת, שבן אדם מצליח להיות אכזרי, בעצם בסופו של דבר, אתה יכול לנתב את האכזריות הזאת כרחמנות על עצמך. איך? מה זאת אומרת? מי שלא מסוגל להיות אכזרי, לא מסוגל לאהוב את עצמו. אם אתה מסוגל להתאכזר, אז אתה מסוגל בעצם גם להפנות את האכזריות כלפי עצמך. מה זאת אומרת? שאם נגיד כואב לך, אני אלוהים ככה אני רוצה. אבל זה אכזרי, כי תראה כמה הגוף סובל. ככה, תראה כמה הנפש סובלת. תראה, אני בצמצום. אבל ככה אני רוצה, שזה כאילו שיא האכזריות. אבל אם אתה מצליח להשלים עם זה, אם אתה אומר, אם אתה מצליח להזדהות עם האכזריות הזאת, אז זה הפך לך לטוב. אז זה כבר רחמנות, כי בעצם ריחמת. כי היה לך משהו מאוד רע, שאמר לך, אני רע. אמרת לו, לא, אני אתחזר אליך, אתה לא רע. אתה אומר שאתה רע, אתה לא רע. למה לא לקבל? אה? יש רחמנות, ואני הייתי מגדיר את זה כאילו לקבל. אני אסביר את זה עוד פעם. באה לך מחשבה, אומרת לך, תקשיב, החיים שלך רעים. באה מחשבה, אומרת לך, החיים שלך רעים. ואז, מה המחשבה הזאת רוצה? שתרחם עליה, שתכיר בה שהחיים שלך רעים. אז אתה אומר למחשבה הזאת,
המחשבה שאומרת לך החיים שלך רעים. אתה מכניס את זה? אתה אומר לה, תקשיב עד הסוף. אתה אומר לה, לא, את אומרת שהחיים שלי רעים, החיים שלי לא רעים. אני אתחזר, אני אגיד שהחיים שלי לא רעים. המחשבה אומרת, אבל תרחם עליי. אני אומרת לך שהחיים שלי רעים, אני אומרת לך שאני סובלת. לא, אני אתחזר, ואני אגיד, אני לא סובל. ככה אני רוצה, זה טוב. אז את מתחזרת למחשבה. כי הגוף שלך אומר, אני סובל, אני סובל. את אומרת לו, לא. אתה אומר, אתה אומר שרע, אני אתחזר אליך, אני אגיד שזה לא רע, זה טוב. אז מה קיבלנו באחזריות הזו? קיבלנו בעצם את הרחמים, כי את מרחמת עליו. כי הוא מנסה להשמיד את עצמו, ואת מתחזרת עליו ולא נותנת לו להשמיד את עצמו. ראינו? מה שבאתי להגיד, שהאחזריות, כשאמרתי לך, כשעשיתי לך מולו, הוא יגיד לך למה כואב לי, כי ככה אני רוצה. תרחמי עליי, כי ככה אני רוצה. אם את תצליחי להגיד את זה לא,